איזה זכות יש לנו לברך שמולד. 700 שקל פעם ראשונה, 700 שקל פעם שנייה, 700 שקל זכה, בכבוד. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא ישמור ויצור ויגדל מעלה מעלה את בעל הספר רבי אורי נגר בן מתניה, בורא עולם, ואת רבניתו טלי בת יהודית, בורא עולם יזכה אותם בכל אשר יפנו, יזכילו ויצליחו, ירווה להם רוב נחת עד בלי די, יראו נחת מכל יוצא חלציהם, בני חייהם, אזורי מריחיהם, מזל בריא וגבוה, השירות מופלגת, שימשיכו להחזיק עוד תורה ולהרבות חסדים בעם ישראל, וכן ירצו ונאמר אמן. Hakine, lule ayune, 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 hakine, lule